הפועל ירושלים בלבן, אדום. המשחק הוא במסגרת המחזור השביעי, קשה לעקוב אחר המחזורים והמשחקי ההשלמה, וזה רק מתחיל העסק הזה, אבל כדורסל הוא כדורסל, במשחק משחקים 40 דקות, אלא אם כן הולכים לתוספת זמן. כבר מההתחלה אתה רואה הפועל ירושלים עם הגנה שקופה איבוד כדור. כן, שקופה איבוד כדור, שלוחצת את אלעד. הנה ספידי סמית, יחד עם עוז בלייזר, פתיחת עונה טובה מאוד לבלייזר. רנדולף היה ונשאר העוגן. סוף שעון להתקפה הזו של ירושלים, הכדור עולה. איזה מסירה. לא מספיק. אנחנו כבר נאמר זאת בפתיחה, לא לצפות למשחק לסקור גבוה, ככה זה במשחקים של הפועל ירושלים. ובמיוחד שאלה כבר כל עד בזמן האחרון. בדיוק, מדובר על אלעד שהיא קבוצת התקפה לא מי יודע כמה, אז תקבלו לפחות על הנייר, סקור נמוך. מחפשים נקודות ראשונות במשחק הזה, ועדיין לא מוצאים אותו גם לאחר החדירה הזאת, הנהג של עצמה של אלייג'ה סטוארט, אבל הלא, שלא יניב הפרי. הנה עוד ניקוד כדור, עד עכשיו בלגן לא מאוגן בדקה ורבע של כדורסל. אגב, גיל, הפועל ירושלים יצא הבוקר באוטובוס לאילת. וואו. אני לא יודע באיזה שעה יצא, אבל יצא עם הדמדומים, אני לא יודע מה הדמדומים, אבל יצא בשמונה, עשתה איזשהו אימון קליעות, ככה ש... אתה יודע, יום כזה, עמוס כזה, ברור שהם הספיקו אולי לנוח איזה שעה, אבל... המון קבוצות, אתה יודע, כשבאות לאילת, באות ערב לפני. שון בוקר רצה שתי זריקות עונשין, לא מקבל, והנה עוד איבוד כדור. בדרך כלל אומרים על 1-2-0 קטן. 0-0, מה אומרים עליו? דקה וחצי של כדורסל ללא נקודות. מצד שני, גם וושינגטון ויזרדס פתחה את המשחק עם 3 דקות ללא נקודה וניצחה ב-30 הפרש. בחוץ. את אטלנטה. אז אתה יודע, דברים קורים. הנה עבירה של בוקר, אתה יודע, מסוג השחקנים שלא יכול להקריב סתם עבירות. אין לו מחליף מי יודע מה בקבוצה שלו. אנחנו והקבוצות מחפשות נקודות ראשונות, אולי במרחק, אולי דרך ליוואי רנדול, בוודאי. מה שהשתפר בעיניי אלי אצל ליוואי רנדול זה הקליעה ל3. זה לא היה הטיקט שלו כשהוא הגיע לארץ כאיזה גאנר, אבל אתה לא יכול להשאיר אותו חופשי. אבל זה השחקן של הפועל ירושלים, אתה רואה בלא מעט משחקים כשהפועל ירושלים צריכה נקודות אז הולכים אליו. דואר תשליך, והנה רנדול, יש לו בצד ימין שחקן פנוי, אבל רואה 3 כחולים, הוא לא אז עוצר. נותן לספידי סמית לארגן משהו, חפשים תמיד את הנקינס בתחילת משחקים. ספידי סמית לא יכול לחדור. יוצא התקפה עליך, כן, עושה את הסיבוב בשביל למצוא את רנדולף. שמע, השקיעה של רנדולף שמאלה. כן. זה מה שעשה את ההתקפה הזאת, זה פתח פתאום אור יום למסירה קלה של וכדי שהנקינס יהיה יותר טוב, כמובן שמסביבו צריכים להיות קלעים טובים. אתה זוכר שנה שעברה שידרת, אני חושבת, וואו. משחק הפתיחה של ירושלים, אתה זוכר, היה 4-26 נגד לודוויגסבורג. אולי עוד 3 של ירושלים. לא מדויקת, הנקינס נדחף או תוכף? נדחף. 3 דקות של כדורסל ללא נקודות הפועל אילת בינתיים. סמית. ליוואי רנדולף עם הדחיפה. לא יכול לזרוק, ספידי סמית פתאום מגיע ללאה, אבל מעדיף את הנקינס שהולך לשתי זריקות. ב-1
מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. פנינסולה, הזדמנויות אשראי לעסקים. פנינסולה, מבית מיטב. עכשיו באירוקבי סופר פארם, 50 שקלים הנחה בכל קנייה ב-200 שקלים ממגוון משקפי השמש. זאת הגנה, שירותי פרו של בזק עסקים עם מומחים המתאימים לכם פתרונות אבטחת מידע לעסק. את המשחק, מזמינים וור. הנקיץ, מדייק פעמיים מן הקו, זאת צורה טובה מבחינת הפועל ירושלים. תגיד, זה הולך להיות סרט של... של פרטיזן מכבי. של ה-16-0. לא, זה לא יהיה סרט כזה. 28-0, מבוא ליותר. אין פה גם 20,000 שיתרפו את אלה. דרך אגב, תיקונצ'יק להערה שלך, הפועל ירושלים הגיע לאלה כבר אתמול. כך מסתבר ומתבהר. מה שעוד מתבהר זה 10-0. בפינג פונג זה טכני? משהו כזה. 11-0 זה מחשב טכני, אבל הקלות והשלשות וההגנה הטובה של ירושלים שווה ליתרון דו-ספרתי אחרי פחות מ-4 דקות. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. זאת הגנה, שירותי פרו של בזק עסקים עם מומחים המתאימים לכם פתרונות אבטחת מידע לעסק. אני יודעת מה אתה צריך, אני תמיד כל אחד מול סתכל! לובינסקי טרייד אנד ליס. גלי, צועדים ביחד, איתכם ולמענכם. גלי. הבנק הבינלאומי אוצר החייל, הבית של כוחות הביטחון מאז ומעולם. גם בתקופה זו, טוב שיש מגדל איתכם ומאחוריכם. ליבר רנדולף בכושר מצוין, ספידי סמית פה רואה אותו שוקע לפינה, אני אוהב את הביטוי שוקע, וזאת שלשה שנייה משני ניסיונות לאיש הזה, הנה הראשונה שלו, אם גם הנקינס קולע מקו העונשין, אז בכלל. נועה פופלינגר, מה את שומעת מפסק הזמן? אז קודם כל מינטי אומר, אנחנו חייבים להניע בהתקפה, יותר מסירות, יותר משחק קבוצתי, בוא נוציא לפועל את התרגילים. אומר מינטי לסטיוארט, אתה משתולל, בוא נירגע, בוא נשחק פשוט משחק, כדורסל פשוט, ובוא נהיה אפקטיביים בצבע בשני צידי המגרש. תראה, אם לאלת יש תירוצים, גיל, זה לגבי העומק. החמישייה הזאת, אני לא אומר שהיא צריכה להיות, אתה יודע... תחרותית. פחות או יותר תחרותית, לא לפתוח משחק בצורה כזאת, יש פה שלושה זרים שיכולים לתת פייט להפועל ירושלים בבית, גם בוקר. בוקר ניצח שנה שעברה שידרת אותו, מנצח את ירושלים. אלייג'ה סטיוארט, כמובן, וסקר אנום שראינו אותו פה קולע כמעט 40 נקודות. אבל תראה את הלחץ, חמש שניות. כן. קבוצה לא מאומנת, תסלח לי, אני לא יודע מה מנטי עושה באימונים, אבל ראינו את זה גם במשחקים קודמים, הקבוצה לא יודעת מה לעשות נגד אזורית, לא יודעת מה לעשות נגד לחץ. אתה... אני משדר אותם לא מעט השנה. אתה תזקוף את זה לחובת ההתקפה, ואני אתן קרדיט פה להגנה, פה לירושלים. זו אוריינטציה. לבוא, להרביץ, להפריע, לטשטש, יש להם את הביטחון שעולים חבר'ה מהספסל. הנה, עכשיו צ'צ'שווילי עולה על המשפצת של הנקיץ. זה נותן ביטחון, שאתה יודע שיש מישהו שיחליף אותך, ביטחון למאמן. תראה. לשחק אגרסיבי. לאלת יש את כל התירוצים האפשריים. טי-ג'יי קליין משך אותם ומשך אותם ומשך אותם, גיל, ולא מגיע בסוף. הוא עדיין אבל בסגל הקבוצה, הוא עדיין רשום. גיל, הוא לא פה, עזוב, הוא לא יבוא. די, הוא משך אותם, הוא אמר להם, הוא יבוא באמצע דצמבר, אחרי זה בסוף דצמבר, אחרי זה אחרי החגים, אחרי זה סילבסטר, מילבסטר, כבר עבר הכל. הנוביגוד, הנה סל לאלת, מזל טוב. כן, עברו 4.5 דקות, וסמית ככה מגלגל, גם לא בקלות אותו מדי, את השתיים הראשונות של הקבוצה שלו. ש-16-0, כמו שהבטחת, לא יהיה, אבל 13-2, יש גם יש. הם הציעו מיליון שקל עד סוף העונה לנמרוד לוי. אבל נמרוד לוי לא יעזוב את טורקיה, למרות ש... ענייני סגיב יחזקאל, אני בדרך כלל לא מערבב ענייני כדורגל וכדורסל, אבל עניינים לאומיים, אנחנו מדברים גם מדברים, וסגיב יחזקאל לפני שעה, שחקן של קבוצה טורקית, השחקן הבולט שלה, כובש איזשהו שער, עושה איזשהו מחווה על ה...
לאוקטובר 7 עם איזה צורה של לב ואיזה כיתוב על היד ומודח מהקבוצה. אני חיפשתי את המילה הנכונה, הוא לא פוטר, הוא פשוט מודח. מודח. המועדון הסביר שם ש... זה חורג את נהלי או הקודים של המדינה הטורקית וכל מיני בבלטים כאלה והוא הולך הביתה. אז לכל מי שמשחק עכשיו בטורקיה והוא ישראלי, יהודי, א' שיזהר, ב' אולי שישקול את צעדיו. אם כבר הזכרת את נמרוד לוי. הפועל אילת, שתי נקודות, רוצה עוד שתיים, אין לה. שצ'שווילי מנקה כדור חוזר, וסמית צריך להיזהר מפאול מטופש. הפועל ירושלים די מהר הגיע ליתרון דו ספרתי ושומרת עליו גם בשלב הזה, כשסמית נותן כדור נמוך מדי לקורנליוס. כמו שאמרת, היה צריך אולי לשקוע לכיוון הפינה, כי המסירה הזאת יש בה גם סיכון, מאחר ושחקן יכול, אתה יודע, לעשות את האוברפליי ולחטוף את הכדור. 13-2, מוזר. מוזר כשמדובר על שתי נקודות לקבוצה בשש דקות, והנה החלקה על המדבקה, ובצד השני שלושה מול שניים, רנדולף לספידי סמית. יש לו זמן לכוון ולעשות צמות לצמות שיש לו. שלושה רביעית של הפועל ירושלים זה 16-2, אז לא 16-0, 16-2. חמש, הורידו נקודה. אה, דרך שם על הקו. בצד השני רוצים שלושה, אוקיי. אולי זה ככה יפתח איזשהו צוהר עבור הקבוצה בכחול. היינו עם השלשה הראשונה מ-4 ניסיונות להפועל אילת. עדיין דו ספרתי לבן. אילת עברה לאזורית. קורנליוס. אבל גם האזורית קצת לא מתואמת, אבל בואו נראה אם ירושלים מגיבה טוב. סמית שתי שלשות. סליחה, שלושה ושתיים רחוק. אוי, איזה טעות. יכול להרוויח שלוש נקודות גם מקו העונשין. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. וולבו XC60T8 מיד ראשונה, עכשיו בהנחה עד 40,000 שקלים. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. ונציה על הים האדום, לגור על המים בלגונה אילת. מבצעים משתלמים באפליקציה ג'ו דלק, שווה עצירה, עכשיו באפליקציה. קבל נתון אלי, שישה שחקנים בהפועל ירושלים קולעים בממוצע דו ספרתי. שישה. המוביל שבהם זה האיש הזה, הוא עם 16 נקודות וחצי פר משחק, לברינטון למר, לקריס ג'ונסון, לזאק הנקינס, ספידי סמית ויובל זוסמן. כולם קולעים בדאבל פיגרס. וזה יפה. 2-3 מקו העונשין לליבר רנדולף, שחקן של 73% מקו העונשין, מסתפק ב-67 בהליכה הזו לקו, אבל 12 הפרש לקבוצה שלו, 3 דקות לסיום הרבע הראשון, זה משהו שצוריס קונה. בוקר נסה לעבור את צ'צ'שווילי, 3 עליו, אבל הוא מוצא שם בתפר הפנית. ברגע שיש עליך דאבל או טריפל טים, אתה צריך מיד להבין מי פנוי. בדיוק מה שעושה אילת. שומרת מין אזורית כזאת שהיא מתחלפת, וזה מוצא את קריס ג'ונסון מתחת לסל. איזו קלות. איזו קלות. זאת תעלה, הקלות שבה הכדור הגיע אליו. אל מתחת לסל. כן, כשיש לך סגל מצומצם מאוד. אז אתה, אז השחקנים, אתה יודע, אומרים להם לא לבצע עבירות, אז יש להם, יש להם גם פטור מהגנה. הנה ברינטון למה. עוד אחד שמקבל מבט פנוי לטבעת ומרים אחת. ברינטון, פשוט בועט את עצמו החוצה. ברינטון למר זה פרויקט של קנזוריס, כי אימן אותו שנה שעברה. הוא לא כל כך נכנס לקבוצה השנה. אתה זוכר שנה שעברה, ככל שהעונה התקדמה, ראית את ברנדון בראון ממש בנישה, אתה יודע, איזה קלות. כן. ברנדון בראון שנה שעברה, ככל שהעונה התקדמה, הפך להיות באמת השחקן השישי של הפועל ירושלים, בא מהספסל ומנצח משחקים.
ופה הפועל ירושלים, שנה שעברה היה להם גם את נועם יעקב. ירושלים עשתה הרבה בינגויים באמצע השנה, ופה... לא, לא הייתנו שם זריקות. לא, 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 חברה על הרצפה. נקח על פי גדרון. ראית שם ברקע את עמית זיס? אז עמית זיס על הפרקט, וזה לא קרה כבר המון זמן. החלים לאט לאט מפציעה ארוכה. הג'ינג'י שהיה מזוהה הפועל באר שבע יותר מאשר כל קבוצה אחרת. ירד ליגה שנה שעברה עם גליל גלבוע. כן, מקבל קרדיט באלת. הנה הכדור אצלו. לא אצלו, סליחה. כן, אצלו. עדיין, רנדולף מחפש אולי עוד נקודות, יש לו כבר 8, שזה יותר מכל אלת ביחד. ג'ונסון, הטעיה קטנה, תראה את הקלות. איזה יופי, אדרין ג'ונסון, איזה חוכמה נגד האזורית. מגיע לאייפוסט, לתפר, ואז הוא גורם לגבוה לצאת. הגבוה יוצאת עם קלוז-אפ לא טוב, הוא מקפיץ אותו. חמש עשרה הפרש, ירושלים. אילת הולכת לקו העונשין. אתה שואל אותי? אין פה פספוס של הפועל תל אביב לגבי קריס ג'ונסון. אני לא מדבר איתך על ג'ון הולנד שפצוע, אבל מאחר והפועל ירושלים יש לה כבר כל כך הרבה טיקרים הגנתיים, אז להפועל תל אביב, אתה יודע, הוא ממש היה צריך להיות האצבע, הילד עם האצבע על הסכר ההגנתי. כמה פצועים יש בהפועל תל אביב? כן. מה שלא נאמן כנראה ניצחון בעוד 50 שניות על... מכבי עירוני רמת גן, היא מובילה 88-80. ממש שניות אחרונות של משחק שם. עוד 50 שניות שם ליתר דיוק. בכל זאת, משחק בין המקומת ראשונה למקומת שנייה, ערב המחזור. השאלה היא איזה מחזור. מחר אנחנו הולכים לשדר, אתה ואני, את מכבי תל אביב מול אפולה. בוא אני אספר לך. אפולה במשחקה התשיעי, מכבי תל אביב במשחקה השלישי. או הרביעי. מחר וייד בולדווין. יאו! צ'אצ'ה, שבילי! איפה הגיע צ'אצ'ה? מבמברג, לדרך כזה. משהו מוזר שם עם התוצאה בתחתית המסך. תכף תשתנה לכם. 24 לדעתי. השמונה לא ישנו. כדור כמעט אחרון, אתה יודע, יש הבדל של 4 שניות וחצי בין השעונים. והנה זוסמן שנכנס. מה עושה יובל? עבירה עליו. קבל את צ'אצ'שווילי, הוא מגיע מחוץ לפריים. כן, הופ. אזורית... הוא אמר לי, קריס ג'ונסון, אתה כבר היו לך 4 נקודות. תשחרר לי, החצוז, זוז, רגע, תן לי, אני. היי, זה גבי צ'אצ'שווילי. גם הוא ככה, תוך כדי עונה, הולך ומתחבר יותר לחברים שלו בירושלים, חברים חדשים, צריך לומר. 2.10 מטרים, היה בבמברג בעונה שעברה, לפני כן שנתיים בגליל, הנוער של עמק ישראל, וכולו בן 26, אתה יודע, עוד... עוד שיא הקריירה שלו לפניו. לפי הסיפורים שמגיעים מירושלים, גיל, הוא וזוסמן עברו טירונות, לא רובעי 2 אצל ג'יקיץ', אלא רובעי 5. צעקות, הרבה... ועכשיו אתה רואה גם משהו מסתחרר אצל זוסמן, מאז שג'יקיץ' כבר לא בהפועל ירושלים. גם בקליעה שלו, גם בתרומה התקפית. יואו, איזה רבע זה, 26-8. רבע שבו קבוצה קולעת פחות מנקודה לדקה, זה מה שעושה אילת, היא חוטפת 26, אתה יודע, בהילוך חצי, אפילו לא ראשון. ואנחנו עם 26-8 נהדהד לקבוצה האורחת. בהפסקה בין הרבעים או לנתונים אחרים?
כן, כן, לגמרי גיל, אבל אני רוצה לספר לכם, כי הפועל ירושלים מאשרת ממש בדקות האחרונות, הפועל ירושלים עם רכש חדש, רכש ראשון, בעידן קנצורוס, ג'קורי וויליאמס, הוא מוכר לקהל הישראלי, כי הוא שחק בגלבוע גליל, וכפי שאומרים עניים שלנו, מפרסם לראשונה, השחקן חתם בהפועל ירושלים, כמחליף של מוריס סנדור, שעזב את הקבוצה, לאחר שעזב את ישראל, עבר וויליאמס לקבוצת הג'י ליג של קליבלנד, שיחק גם בפאוק סלוניקי, בליגה הצרפתית ובליגה האיטלקית, את העונה הזו פתח בבודות שלו והוא צפוי ללחות כאן ממש ממש בקרוב, אז אפשר לסמן וי, גיל ואלי, על רכש ראשון בעידן כאן צוריס. תודה, נועה. כן, הסיפור זה ש... בין 29-203, אתה יודע, שחק כמה עמדות, אוקיי, עוד איזשהו all around לקבוצה הירושלמית. תראה, ירושלים צריכה מחליף לאנקינס, מחליף בעמדות 4-5. מחליף לאנדור, אתה מתכוון. כן, מחליף לאנדור, שלא חוזר, לא חזר מסרביה, לא בדיוק נקלט בקבוצה. למרות שייצר כמה משחקים טובים ב-BCL, משהו שם לא הסתדר. לא הסתדר. מביאים מחליף במקומו. יש להפועל ירושלים קצת זמן להכניס אותו לעניינים, כי להפועל ירושלים אין משחק בהמשך השבוע, אבל צריך לזכור, גיל, היא הולכת לקבל, אתה הולך לשדר אותה בבית הבא שלה ב-BCL, בית אש. תנריפה, שבוע הבא פריסטרי, וכנראה שאם קרשקה תנצח השבוע את בריאוגן, נקבל גם את קרשקה. קרשקה קבוצה טובה מאוד. הכל טוב ויפה. עם אריק מקולום, עם דרון איליארד. הכל טוב ויפה, לדעתי ירושלים לא נופלת מאף אחת מהן. בוודאי, ירושלים היא... אולי אפילו פייבוריטית. ירושלים... גם בבית הזה תראה איך היא שומרת עכשיו ורצה קדימה, ראינו דרך אגב קודם את הטאצ'פס של ג'ונסון לצ'צ'שווילי. היא קנדידטית לפיינל פור, היא לא הכי טובה במפעל, כי מלאגה פשוט מדהימה השנה. 20 הפרש ירושלים, וברכות, כן, ברכות לכדור חוזר ראשון, דרך שם בחוץ. לא היו הרבה החטאות לירושלים ברבע הראשון, אם נספק איזשהו אלמנט של סניגוריה עבור אלת, היו רק 3 החטאות. אבל גם מהשלוש החטאות האלה הם לקחו ריבאונד התקפה. גם בהתקפה תיקח אחד, אתה יודע, שניים, משהו. אני לא זוכר נתון כזה של אפס עגול. זיס, גם הוא לא מצליח לתרום נקודות בדקות הקאמבק שלו לפרקט. יש לו מעט קהל באולם באלת. נועה פופליגר תביא לנו מספר מדויק בהמשך, בינתיים. מחפשים סכום דו-ספרתי של נקודות במשחק הזה, הפועל אלת, אולי עם זריקה מוצלחת ממרחק, אבל היא נחסמת על ידי ג'ונסון שרץ קדימה, קיצוני סופה בפינה, סמית לא רואה אותו, שבוחר לעשות משהו קצת יותר מאורגן, וזה פיק אנד רול גבוה עם ג'ונסון, שמסתובב, לא יכול לקבל את הכדור, אבל רוצה בפוסט, זה עדיף. שמע, אנחנו עובדים בסמית, רק הערה קטנה על האיש הזה, אין שריקה שהוא לא שרקו לחובתו, שאין לו משהו להגיד למישהו. הוא תודש. כל שריקה. יש רשימה של שחקנים שמעולם למשל לא הודו בעבירה שהם עשו. כן, מה שנקרא מורשת דריימונד גרין. איפה הוא ואיפה אנחנו? ואיפה הפועל אלת? עם עידו הראל עכשיו. נותן את זה לבוקר. מול ספידי סמית, ספידי איתו, אבל בוקר רגליים טובות. ומנזיל סוף סוף זל. סוף סוף אלת על 10 נקודות אחרי 8 דקות, אחרי כמעט 12 דקות של כדורסל. זוסמן, ג'ונסון רוצה בפוסט, מקבל, עושה את הסיבוב. אל שולח שם היד, חזקה מדי. תוצאת סיום יש לנו עבורכם. הפועל תל אביב, נצחת 93-80 את מכבי עירוני רמת גן. רמת גן הייתה שם, צריך לומר, במשך איזה 35 דקות. אלכס המילטון בלט עם 22 נקודות, 14 לטוקוטו, האקס תל אביבי וג'ורדן פוין הוסיף 12, אבל בצד השני 22 לתומר גינת, היו לו 11 בלעתי רק ב-10 הדקות או ב-12 הדקות הראשונות. 20 לעידן זלמנסון, 17 לקאמינגס, ברטי מור עם 18 וקל אלכסנדר עם 11, 5 שחקנים בדאבל פיגר, בפועל תל אביב, כרגע מושלת בכיפה. 93-80 בזיסמן. כן, ניצחון חשוב להפועל תל אביב. למה? כי ביום רביעי יש לה משחק קשה מאוד נגד פריז בסקט ביורוקאפ, ורוצה שבת הבא דרבי. דרבי תל אביבי גדול מול מכבי על כל זריה.
עדיין לא בדיוק. אוקיי, קודם כל נראות את המחר. קולסון בינתיים לא חוזר. לא, שזה היה, לא דיברתי על זרי המחר, לא לפעולה. אלא על זרי, אולי כי על הדרייבין הילה משלה, משלו. נכון. אבל בואו נקדים את המאוחר, בינתיים מחר מכבי תל אביב מול עפולה. אבל הפועל אילת רוצה לעשות קצת רעש, אולי עם שלשה. בסגמה של ירושלים. פתאום הסקור הזה נראה, אתה יודע, סביר. אילת התחילו לשמור בהגנה, אם זה ראית לב, גם שביצעו שם עבירות, גם לחץ על הכדור. כנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. הטוטו למען הספורט בישראל. והתמורה הטובה ביותר למחיר? נכון, גם פנדור. לא פלא שהיא גם המועדפת ביותר בישראל. קיה סלטוס, דגמי 2024. עכשיו באולמות התצוגה. הצטרפו לליגת הכוכבים, משחק הפנטזי החדש של ליגת ווינרסל. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. טוב, והפועל ירושלים הזעיקה בעסק זמן, כי ההפרש ירד ל-14, ואת זה כנראה המאמן הירושלמי היווני לא ממש אהב, נכון נועה? נכון גיל, טיימאוט ראשון שלו בארץ הקודש, קנסוריס אומר לשחקנים שלו, אנחנו צריכים להיכנס מהר יותר לתרגיל בהתקפה, קנסוריס מסרטט תרגיל, ומי שמוכן את התרגיל זה הבחור עם הכדור עכשיו, ספידי סמית, אומר לו לא, עכשיו אנחנו משחקים משהו אחר לגמרי, אומר קנסוריס, אין בעיה, אני איתכם, בוא נשים לב להגנת האחד על אחד. הופ, הופ, הופ. רנדולף נכנס. אצל ג'יקיץ' הוא גם היה עושה, מזיז לו תטוש, אה? לא נראה לי שהוא היה נושם בכיוון של הטוש. סמית, מגלגל, אז הנה לאט לאט חופרת את דרכה חזרה לעניינים בפועל אילת. 12 הפרש, היה כבר פי 2 כמעט, היינו במחוזות ה-20 הפרש, היינו ב-28-8 או במילים אחרות ריצת... 29-8, לא? 29-8, במילים אחרות ריצת 9-0. מי מפר את ה... או מפסיק את הריצה הזאת אצל ירושלים? אולי ליבאי רנדולף. בטח ליבאי רנדולף. חזר למעשה לחמישייה החזקה שלו קנזוריס עם זוסמן במקומו של קורנליוס. הפועל אילת מחפש את המשך מומנטום. עם הראל, הכדור הזה הולך לאלייג'ה סטיוארט, עד עכשיו כמעט ולא מוגש. זוסמן מכסה אותו. הראל, איך לא רע בכלל להראל עד עכשיו? משחק של 7 נקודות, מתוך 19, זה לא רע. ברינטון למר עם הגנה עצלה משהו. שוב אנחנו ב-12 הפרש, זוסמן, אולי מרים את הזריקה הראשונה שלו היום, נותנים לו להגיע עד הטבעת, אבל הוא לא זורק, נותן את זה לרנדולף, שנותן מסירה לא מספיק טובה להנקינס, והנה, אתה יודע, הסל פה, או בטח שלשה, וירדנו לחד ספרתי. אילת באזורית אישית, הצליחה לבלבל את ירושלים, בהתחלה התבלבלה בעצמה. ג'ורנו, נכנס לו מכבר, כדור הולך לבוקר, סוף שעון, 6 לזרוק, מול זוסמן, משימה לא פשוטה, מרים לו שלשה על הפרצוף, הוא עובר אותה, והנה אנחנו ביתרון חד ספרתי.
שמע, ירושלים ברבע הראשון לא נתן לאלת לנשום. ההגנה של ירושלים התחילה בקו, איזה קו מחצית המגרש? בקו השלוש בהתקפה. וככל שהפער גבר והגענו ל-20 הפרש, ירושלים הורידה רגל מהגז. תוצאת הרבע הזה 14-5 אלת. שים לב, תראה באיפה הגנה של ירושלים מתחילה, רק מקו השלוש. נותן לבוקר להרים את הזריקה. 14-5 אילת, פתאום ירושלים על 5 נקודות ב-5 דקות. לא אופייני. ספידי יכול היה לזרוק, מעדיף את סוסטן מהפינה שגם הוא יכול היה לזרוק, שמעדיף את רנדולף שגם הוא יכול היה לזרוק, עכשיו אין לו ברירה, הוא חייב לזרוק כי זה סוף שעון. ליווי רנדולף, תיקונים ושיפוצים. 13 נקודות לליווי רנדולף. תכף מגיע לממוצע שלו, בינתיים סטיוארט, זריקה מופרעת, הריבון של ליווי. רץ קדימה, ספידי סמית מצד ימין, בצד השני קורנליוס. סמית עוצר, נותן את זה להנקינס, כדור ענק, וחסימה עוד יותר גדולה. איזו חסימה של סמית. שמע, ראינו הרבה חסימות גדולות העונה. זאת אחת מהן. זאת אחת מהן. Not in my house. ואתה יודע למה? כשאתה הולך להנחת כדור ולא לדנק, אז אתה חשוף. אמת. לך לדנק, אתה 2.2 מטר. 11 הפרש. ירושלים, עבירה שנייה קבוצתית. רנדולף מבצע. טוב, לפחות, אתה יודע, סימני חיים באילת, רבע שני מצוין עד עכשיו. מאיר לנו ככה את המשחק, וגם לקהל המקומי שמתחיל להיכנס לעניינים, רוצה שוב לחזור ליתרון חד ספרתי בלבד של ירושלים, זה יקרה, יהיו פה נקודות. סמית כבר היה פנוי, הנעת הכדור הזאת שווה שלשה, זה נכנסת, 10 נקודות עידו הראל. צא מן הכלל עידו הראל היום. תראה את התוצאה, וואלה. זוסמן, רנדולף לעוד אחת. לא טוב, ריבאונד זוסמן להנקינס, הטעיה, עלייה. אתה צריך לסיים. הנקינס מניח את סל השדה הראשון שלו. היו לו לפני כן שתי זריקות עונשין מוצלחות, ושוב ההפרש. דוץ. דוץ. כאמור, פועל תל אביב מנצח 93-80 את עירוני רמת גן. עוד משחק אחד בליגה שלנו משוחק. צמוד ומעניין בגונחייה. משם 58-57 להפועל חיפה. עם עוד 4 דקות ברבע לשחק ברבע השלישי, סקור מאוד גבוה, אחרי שהיה הרבע ראשון ככה ג'עג'ע. משחק שמאוד מעניין את הפועל אלעד, כי שלושת הקבוצות האלה כרגע הן בסיטואציה בעייתית מאוד בליגה. ניצחון, שניים. מי שרוצה ככה לזפזפ, לראות את הפועל חיפה ומשחקת בקונחייה, יכול ללחוץ על כפתורי השלט בכיוון 5 גול. שם הצמוד הוא מעניין, אצלנו בוא נעשה מצמד. שמונה הפרש, הפועל ירושלים עם קריס ג'ונסון, עם קורנליוס, סמית, הנקינס וליווי רנדולף בחוץ. זה לא רעה שלו, הוא בדרך כלל מדייק בזריקות האלה. הפועל ירושלים שחקת לא נכון נגד אזור, קשה לי גם להשיב את המאמן שלו, הוא לא יכול בשני אימונים, אתה יודע, להכניס דברים משלו ועוד להכניס תרגילים נגד אזורית, בא לפה קבוצה והיא מנצלת את העובדה שירושלים קודם כל אזורית מעטה את הקצב של ירושלים. ירושלים בלי ארבע כרגע. גם, אתה יודע, קליעה מבחוץ. דורל עם שיא קריירה, השיא הקודם שלו היה 8 נקודות. ותשמע, עושה את זה בכמה דקות? ב7 דקות של פרקט? אחלה, עידו הראל. אחלה, כן. נחסם בהתחלה, אבל מהנוער של הפועל אילת, אתה יודע, הום גרון, מה שנקרא, קלאסי. מי עושה נקודות בלבן, רנדולף חצי מרחק, כמה נותנים לו את המבט הזה? הוא יכול לעשות סל כל התקפה. גיל, הפועל אילת יש גבוה אחד.
קוראים לו סמית. אחד אבל, רק אחד. למה לא לשחק עליו ולהוציא אותו בעבירות, לגרום לו להתעייף? כן, אבל אם אתה מגיע לזריקה... אני לא אומר. שנייה, לזריקה... אבל הוא כבר הגיע לשש זריקות כאלה. מי? ליבי רנדול, הוא רק הוא זורק בעבירות כזאת. אבל הוא קולר. אחד מחמש האחרונות, שתיים מחמש שש האחרונות, יש לו, תבדוק אותו. יש לו 15 נקודות עם 5-7 מהשדה. עזוב, זה כמו לאה בשבילו. גדול, הוא שחקן נהדר, אבל אני אומר עוד פעם, במשחק כזה, אתה רוצה להפוך אותו לעוד יותר קל? לך על הנקינס. תנסה לקחת, נכון שהוא לא יוצא החוצה לפיק אנד רול, אל תשחק עליו, בגלל שהוא באזורי. אבל תשחק עליו בפנים. הנה הגנה ירושלמית מתדדקת עכשיו, וגם עם סור קשה, ולמר מתערב שם במשיר 3.4 על שעון ה-24. בוקר, אתה יודע, כשהוא מקבל את הכדור הוא יודע ליצור, אבל מקשים עליו את קבלת הכדור. זכיר לי רבע הבא לספר לסיפור על עוד ניסיון של אלעד להביא עוד שחקן גבוה ישראלי מהנחר. אוקיי, בוא נראות הם עושים סל בשלוש שניות, בטח הראל, צריך לזרוק, עוד יקלע את זה, בטח! בטח יקלע את זה! בטח יקלע את זה! שבע הפרש! איזה מחצית! מטורפת לאיש הזה. קורנליוס. רנדול, שבע להתקפה. כדור הולך ללמר. עם ההטעיה, עם החדירה, יש עליו עבירה. על הרצפה. גם בוקר על הרצפה. אז עידו הראל, 1.86 מטר בן 20, מהנוער של הפועל אלעד, או במילים אחרות, מכיר את האולם הזה יותר טוב אולי מכל אחד אחר. אמת. ותופר פה מחצית ברמת הליבי רנדולף. שמע, 15-13, זה המאצ'אפ. והכל בשמונה דקות, עם שלוש שלשות. אפרופו שלשה פנויה, רנדולף מחתיק, קריס ג'ונסון. בקלות. גם קריס ג'ונסון, אתה יודע, מלקט את הנקודות שלו. אין הגדרה יותר נכונה ללקט נקודות. קריס ג'ונסון כבר עם שבע, שהוא ככה אוסף מהרצפה. פועל אלעד לא מצליחה לעשות נקודות, אחרי הזריקה לא משהו הזאת של אנום, ואפשרות של קריס ג'ונסון להשאיר להנקינס, וככה מסיימים. ככה מסיימים, על זה דיברתי. אתה 2 מטר 11 או 12 או 7 או 9, ידיים הכי ארוכות בליגה, מקבל כדור מתחת לטבעת, רק ככה צריך לסיים. ככה. והולך אל הקו. כמה עבירות מספיק? שנייה. זו החטאה ראשונה של הנקינס מקו העונשין. דקה ושליש לסיום המחצית הראשונה. בוקר מגיע ללאה. אין לו את זה. ריבון של ג'ונסון. ברינטון למר. קורנליוס ללא נקודות עכשיו. עד עכשיו מחפש את השתיים הראשונות שלו. לא מצליח. והנה מתפרצת בצד השני. הראל נותן את זה לבוקר. האם הוא היה זורק היה קולע. לא, ריצה לא מסודרת של אלעד, אבל... יופי, של אורוס, באמת. קצת יפה. בסקסמן, ירושלים, רוצה לסגור את המחצית. אתה יודע, עם התחושה הטובה, אבל עוד מילה שצריך להגיד על ירושלים. אנחנו רגילים שאלה המספרים שהיא סופגת במחצית. 30, 32, לא יותר. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. שופרסל ממשיכה לתמוך בתוצרת ישראלית ומזמינה אתכם להוסיף מוצרים כחול לבן לסל. מוכנים? היקון, אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. גם בתקופה זו, טוב שיש מגדל איתכם ומאחוריכם. אל תלכו על הבאנר, אלא תלכו על האיש שבינתיים הוא הפתעת המשחק, ואני לא יודע מה אלעד הייתה עושה בלעדיו היום, היא הייתה יורדת להפסקה במינוס 30. שים לב,
השיא לשחקן ישראלי השנה באלעד הוא 13 נקודות של אור אשכנזי ויונתן לוי באחד, אני לא זוכר באיזה משחק. אוקיי. Okay. עידו הראל עשה 13 ועוד ידו מה שנקרא עוד נטויה כמאמר בפרשת השבוע. 13 שלו? Okay. 13, בבקשה. קבוצה השנתי שלו 4 נקודות ואלעד כל כך משוועת לתרומה של שחקנים ישראלים אצלה. ראינו את קורן ג'ורנו שנותן כמה משחקים טובים. הייתה טעות בקיץ מבחינת אלעד, זה טעות של כבר כמה שנים שהם הלכו יותר לכיוון של הזרים ולא, נכון שהרבה ישראלים גם לא יורדים לאלעד, אבל היו כבר ישראלים פה ואלעד לא הצליחה לשמור עליהם. נועה מדברת איתנו על פסק הזמן של היווני שמדבר על 2 for 1, ובשביל 2 for 1 צריך לזרוק בערך עכשיו, בערך עכשיו, ולקלוע על זה לכפק. פלייזר, נקודות ראשונות, ויהיה פה 2 for 1, ואם לא יקרה פה משהו יוצא דופן, גם תהיה פה ירידה להפסקה ביתרון דו ספרתי מבחינת ירושלים, שתרצה לא לספור בפוזשן הזה, כל ירושלים, מבחינת שלשות, 3-7, 4-8. אז כן, ספגה. אבל זה רק 10. ו-10 שניות להפסקה. למה? למה לא? 5-9 להפועל ירושלים ממרחק, עולת 47 במחצית, ואם ההפרש ירד ל-7 באיזשהו שלב, חוזר לו ל-13 לינון, וזה אומר שה-NBA חוגגת משחקים back-to-back-to-back-to-back, ואנחנו חוגגים יחד איתם, ויחד איתכם, כל זאת מחר בלילה. מחצית שנייה נפתחת עם שתי זריקות של אלייג'ה סטיוארט. לא בטוח, אני חושב שאלייג'ה סטיוארט נייר ביד שמאל. זה מה ששמואל יסמן. זה מה שקורנליוס מסמן, הוא רוצה עבירת תוקף. גם כאן זוריס מסמן למיירסון, הוא נייר אותו עם יד שמאל. אז לא מספיק מכירים את קנזוריס, אז בואו רק נזכיר, הוא בן 50, הוא יווני, הוא מאמן מאז שנת 2000, אבל עד 2019, זאת אומרת 19 עונות, היה עוזר, עוזר. בקבוצות טובות, כמו אריס סלוניקי, כמו אייקה טונה של גיריס קובנה, קזן, במברג, גם בנבחרת יוון היה עוזר. ב-2020, מאמן ראשי באריס סלוניקי שנתיים, בעונה שעברה אימן את אייקה טונה, הגיע לירושלים מלימוז' הצרפתית. 11 הפרש לקבוצה של רדגולף ושל בלייזר ושל קורנליוס ושל אנקינס. לא מצליח לתת את ההנדוף. הגנה טובה של אלעד שהאזורית שלה מתחלפת לאישית, מעכבת את ירושלים. הנה שלשה פנויה, אבל בוקר מעדיף הנעת כדור. בוקר היה לבד, היה צריך להחזיר לו. בסוף יש פה אנטה. ובלי נקודות. סמית, איפה תרוץ? משאיר לאנקינס. לא חושב טבעת, חושב תמיד מסירה באזור קו העונשין. רנדולף עכשיו, הכדור הולך לפינה לבלייזר. או, בלייזר. אמרנו בתחילת השידור, אלי, עונה טובה שלו. עד עכשיו. החליף לא מעט קבוצות עוד בלייזר במהלך הקריירה, אבל אף פעם לא נשאר רק לשנה. כן, לפעמים, הגיע... לא, לפעמים לא באשמתו גם. תראה, זה שמכבי לא המשיכו איתו, למרות ש... הוא היה בסדר גמור לא, הבא שהוא היה... התחיל את הקריירה שלו נגיד באפול השנתיים, ואז הרצליה שנתיים, ואז מכבי חיפה 3 שנים, ואז מכבי ראשון שנתיים. מכבי ראשון. ואז מכבי תל אביב שנתיים, והפועל ירושלים זה כבר עונה שנייה. תורם גם תורם, וג'יקיץ' שאוהב אותו מדבר עליו, דיבר עליו... יודע, בשבחים, על המאמץ, על היכולת לשחק בכמה עמדות, לשמור על כמה עמדות. שתי שלשות כבר, בסמכו של עוז. צ'אנצ'ה כמעט חוטף. כמעט. סמית לא מקבל את הכדור הזה, כי זה שבילי מונע אותו, ועכשיו זה 4-2, אבל רנדולף יכול באחד על אחד לעשות צהל, כל מי שהוא רוצה. בוקר לא שומר, לא עושה אפילו כאילו. תראה, התקופה הקרובה יש פה כמה ישראלים בהפועל ירושלים שצריכים להרשים את קנזוריס, כי במידה, גיל, אני אומר במידה, שקרינגטון יקבל אזרחות ישראלית, וזה יכול להיות בקרוב, בעיקר לפני משחקי הנבחרת.
ואז הוא יירשם כישראלי. עכשיו ירושלים, חמישה זרים, פלוס קרינגטון. הוא תהיה גיל לדעתי אולי הקבוצה חזקה בליגה. וואו. זריקה עכשיו פנויה, הולכת החוצה, ריבון של צ'צ'שווילי, והנה ספידי סמית. חק די ענמי לספידי סמית עד עכשיו, משתמש בחסימה של רנדולף בשביל לתת לו כדור, רנדולף עם הפוסט, עושה את הסיבוב, פייד אווי, מדויק, מצוחצח. שאלה מזכירה את ההגנה שהיא ביצעה בתחילת המחצית ואת הרבע הראשון חוץ מהסל הזה, סל יפה מאוד של סקרונן. גיל יפה מאוד של ירושלים, טעות של דשון בוקר שעבר מתחת לחסימה. תחילת הרבע הזה מזכירה את תחילת הרבע הראשון. כן, תסתכל, החסימה הזאת של רנדולף, דשון בוקר הולך אחורה, לא יודע לאן הוא הלך בדיוק. חושב שספידי סמית יעבור על החסימה מלמעלה. פסק זמן, בצדק. תרבו כדור אחד לפה. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. פרטנר מחזקת את החיבור בין כולם. פרטנר 5G, חוויית גלישה בעוצמה שלא הכרתם. הפועל, מכבי, פמפי, הדלקן שחוסך לכולם זמן וכסף. פם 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 פמפי. Columbia, cold outside, gold inside. אני יודעת מה אתה צריך, אני תמיד כל אחד מול סתכל. לובינסקי טרייד אנד ליס. טמבור מתחייבת לתרום צבע לשיפור מרחבי הילדים בעוטף ישראל. מחזירים צבע לילדים. טמבור. יש! פעם ישראל עוברת לאלקטרה אינברטל. אינברטל! צמוד בקונחייה 92-90. אצלנו נפתח לו ההפרש חזרה ל-19, הרבה בזכות ליווי רנדולף. אמרנו הממוצע העונתי שלו זה 16 פסיק קצת, הוא כבר על 19, עם שלוש החטאות בלבד מהשדה, ולמסימיליאן מנטי אין תשובות, לא לרנדולף, לא לירושלים, נכון נועה? כן, לגמרי גיל, ומנטי ממש מדגים בטיימאוט הזה את הרכות בהגנה של השחקנים שלו. הוא לוקח שחקן ומדגים עליו. אומר, קיבלנו סלים ולא התנגדנו. ליווי רנדולף עושה מה שהוא רוצה בצבע. גם אורקורנליוס עושה מה שהוא רוצה בצבע. ספידי סמית, זורק שלושה ואין מתנגד. אנחנו יכולים לחזור, אנחנו רק צריכים לשפר את הגנת האחד אל אחד. במשחק מהיר יותר בהתקפה הוא מבקש מהשחקנים שלו. אני יכול לשאול אותך שאלה. בבקשה, תודה רבה. איתו הראל היה טוב. טוב מאוד, נכון? מצוין. בוא, אתה יודע, למה לא לזרוק אותו? למה עם תחילת רבע שלישי? למה עכשיו שבמינוס 25 הוא יכניס אותו עוד פעם? שמע, פה לירושלים מאמלת. הלך לך טוב איתו. תרוץ עם תחילת רבע שלישי. מה, אתה מהבית? הוא צריך לעלות מהספסל? עכשיו אתה מעלה אותו. ירושלים מאמלת את אליישה סטוארט. אנחנו הקפנו אותו כשחקן מפתח, בן אדם על 4 נקודות. ירושלים... 0 מ-5 מהשדה. גיל, יש לירושלים... 0 מ-6. כל כך הרבה, אתה יודע, לא נהוג אולי להשתמש שם בביטול הזה, כל כך הרבה מחסלים. קורנליוס, קריס ג'ונסון כמובן, זוסמן. בלייזר. כל כך הרבה אנשים שאתה יודע שהם יכולים להתביית רק עליו, וזה מספיק. ואמרנו, דיברנו לפני פתיחת המשחק, כמה הוא קריטי, כמה הוא חשוב. אליי שסטואר. 23 נקודות מוצא למשחק. לא. היום כמה יש לו? 2? 4. 4. יפה. 0 מ-6 מהשדה. בסוף הוא יעשה צובר, בסוף הוא יעשה צובר, יגיע עם 15. לא בטוח. אלטון למר. שלושה אחת ברזומה במשחק הזה, ועוד שתיים. זכור, לכל אילת יש משחק גם ביום רביעי בנס ציונה.
אז מנפי מחלק דקות. הבעיה שאתה יודע, אין לו כל כך ימי. יונתן לוי פצוע. אלעתי הקבוצה גיל, היחידה בליגה. היחידה בליגה שהישראלים שם משחקים 30, פחות מ-30% מסך הדקות שיש בקבוצה. גם התפוקה ההתקפית שלהם בהתאם. וזה גם אשמת ההנהלה, תקשיב, בקיץ, הקבוצה הזאת לא הלכה לכיוון של הישראלים, הביאה ברגע האחרון את טי-ג'יי קליין, הלכה לכיוון של 5 זרים. אמנם 5 זרים בפרופיל גבוה, גיל, טיירוס מגי וג'ו צ'ילי, אבל כשהתברר כל הסיפור פה, שאנחנו בסיטואציה אחרת, אז אין לקבוצה הזאת ישראלים. ובואו, הבטחתי את הסיפור גם. תביא. דיברו עם גייב לוין, תבוא. גייב לוין שתמיד מגיע להרצליה באיזשהו שלב, גייב לוין אמר להם, חבר'ה, אני במסע ומתן להשתחרר מהאזרחות הישראלית שלי. ווי. יש דבר כזה? היית? יש הכל בכדורסל הישראלי, זה אנחנו יודעים. יש גם רק 4 שניות להתקפה הזאת של אלעד. עכשיו 2 שניות, זאת יודע, הוא ירים את הזריקה, אין לו ברירה. כבר הזמן. לא יוצא כלום מהאירוע הזה, אבל יש עבירה של קריס ג'ונסון, מסתבר. וכנראה שילכו משתי זריקות. שתי זריקות. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. הגיע הזמן לחילוף? נבחרת הכוכבים של כל מוביל טריידין מחכה לכם. יש אולד ויש אולד של סמסונג, לחוויית צפייה שעוד לא הכרתם. סמסונג. גלי, צועדים ביחד, איתכם ולמענכם. גלי. 22 הפרש, שרון סי לטובת הירושלמים. שמאבדים כדור. לא שומעים עבירות למחר, נתנו כבר את כל 4. אלעד קצת נאיבים בעניין הזה. אבל צריך להודות, לא ממש אותה ליגה. שתי הסיטות הללו. סמית, בחוץ. רנדולף עם בריטון למר. עושים את צ'צ'שווילי בצבע, נועל שם את האיש שלו. ג'ונסון מעדיף את האלכסון. קורנליוס. שם עליו עם שתי ידיים, וזהו פאוול. אז דיברת על הנקסט, אז הנקסטים של אלעד, אמרנו בנס ציונה, בחוץ, זה קורה ביום רביעי. לאחר מכן בבית היא תארח את באר שבע דימונה לקרב הדרומיות. ירושלים, גם אם זה זרק נגד נס ציונה, בחוץ, זה הנקסט שלה. אחרי זה בבית, נגד, אתה יודע מי? הפועל אלעד, אותה אלעד, מנפלאות הליגה המשוגעת. אבל באמצע פברואר, מכבי תל אביב אמורה להגיע, בדיוק בתאריך שיציין שנה, לזכייה בגביע נגד מכבי תל אביב, אבל הגביע אצלנו יהיה באמצע מאי. שמע, הליגה משוועת למשחקים גדולים, כן, היינו אחד כזה העונה. היה לנו אחד כזה בדרייבין, עם ה-104-100 של הפועל ירושלים, של הפועל תל אביב ולפועל ירושלים. ויהיה לנו אחד כזה במוצאי שבת, הדרבי התל אביבי הענק. שחקן המצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. עכשיו ברוקבי סופר פארם, 50 שקלים הנחה בכל קנייה ב-200 שקלים ממגוון משקפי השמש. מוכנים? היקון, אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. סיילס טוב עולה בלי קופר. 50% הנחה על קולקציית החורף. לי קופר. שיקום ובינוי, מגוון דירות ברחבי הארץ, בהטבות עד סוף השנה. כוכבית 6373. שוב אנחנו סביב ה-20 מפרש, הפעם 22, 3 דקות 40 לסיום הרבע הזה, רבע של 17-8 ירושלמי. תשמע, דברים טובים קורים כשהראל נוגע בכדור, פעם סירה טובה פנימה, אבל
ללא נקודות. פועל ירושלים של העונה טובה יותר מזו של העונה שעברה אלי? על הנייר אמורה להיות יותר טובה. על המגרש? על המגרש כרגע. תראה, הפועל ירושלים שנה שעברה, אם אתה זוכר טוב גיל, התניע באמת בדצמבר ניצחון בגרמניה לודוויגסבורג. אחרי זה היה ניצחונות קשים על הצרפתיות, ואז לקחו את הגביע בפברואר. גם את הליגה היא פתחה עם שני הפסדים, אתה יודע, לקח לו זמן להיכנס לעניין. בדיוק, לקח לו זמן. אבל אמרת, השיטה של צ'יקיץ', האישיות שלו... אבל זה לקח זמן. אוקיי. בוא ניתן לקבוצה הזאת גם זמן, כי צריך לזכור, חסר, הנה יונתן אלון פה, המנהל המקצועי. התחושה היא שהיא קצת יותר טובה, כי היא פשוט קצת יותר עמוקה. כן, אבל חסר לה... בשחקנים איכותיים ומנוסים. כמו סוסמן שזורק עכשיו, כמו קריס ג'ונסון. גיל, שנה שעברה היה לה שלושה שחקנים. סוסמן! יותר עמוקה בישראלים, זה אין ספק. אבל תזכור ששנה שעברה היה לה שלושה שחקנים בעמדה אחת, למעשה. קצת שני היה להם את... סמית, ברנדון בראון ונועם יעקב, שבא ונתן דקות גדולות ולא מעט משחקים. מצד שני הלכו סימסן דרוונה והכפיל. נכון, הגיע קריס ג'ונסון. והגיע קריס ג'ונסון וזוסמן, שזה שדרוג בעיניי. נכון. גם מבחינת הכרת הליגה וגם מבחינת הניסיון וכל מה שמביאים בהגנה. זכור אבל שאיתי סגב נתן משחקים גדולים שנה שעברה. יחד עם אנקיס, ביחד. יותר טוב מצ'אצ'ה? צ'אצ'ה בינתיים עוד לא... חצי כוח טוב. נכון, בדיוק. בדיקת מוניטור. האם הייתה פה עבירה בלתי ספורטיבית או עבירה רגילה? אתה יודע מה? זיס התנפל משהו. התנפל. ננצל את ההליכה של השופטים במוניטור לעדכן אתכם על ניצחון חוץ ענק של גיא גודס על יואב שמיר, או במילים אחרות של הפועל חיפה על באר שבע דימונה, 99-97. אפשר להגדיר את זה כניצחון ענק. ניצחון ענק. חשוב מאוד. לא, גם הסקור. סקור של NBA. סקור של NBA. במחצית השנייה קולעת הפועל חיפה 60 נקודות. במחצית. יו. 60. ש-40 זה הרבה. רבע האחרון של 35-9. 35-29. מבליטה את אריק גריפין עם 28 נקודות, 12-14 מהקו. אריק גריפין, אין כבר קבוצה בליגה שהוא לא שיחגי, לא? ג'ון דייביס 18-16 היו גם לטאקר וגם לגור לביא. בצד השני, איגור קולשוב, עונה פנומנלית. כן. 24 נקודות היו לאיגור קולשוב, אבל זה לא מספיק לבאר שבע דימונה, ומפסידה שתיים מפרש תורם ואכזרי. קור מטורף. לא בכל משחק, ב-40 דקות אנחנו מקבלים 196 נקודות משותפות. לא יגיעו למספר הזה לדעתי בהתמודדות שלנו. 24 הפרש ירושלים. נוח, 19-8 ברבע הזה. עידו הראל, לא יכול לעבור את ספידי סמית. מקפיץ כבר 3/4 התקפה. עכשיו אין לו ברירה, הוא חייב להשליך. התקפה רעה, כמובן. לוקח אותו לסל, חצי מרחק, שתרסו טוב. כנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. קיה סלטוס, דגמי 2024, עכשיו באולמות התצוגה. הבנק הבינלאומי אוצר החייל, הבית של כוחות הביטחון מאז ומעולם. הפועל, מכבי, פמפי, הדלקן שחוסך לכולם זמן וכסף. פם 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 פמפי. The new Toyota CHR הגיע לישראל.
Choose to stand out. 1,400 שקלים לחודש להשכרת עמדה במשרד פרטי חדש בסיטי של בני ברק. פאובול. אולימפיאקוס מול מכבי תל אביב בפיראוס, חתיכת משחק עבור הצהובים אחרי הפולה ולפני הדרבי. זה קורה ביוון ביום חמישי, החל מ9:15 המשחק, עוד לפני כן אולפן ואחר כך אולפן ובאמצע אולפן, ונעטוף לכם את כל היופי הזה לקראת כניסת סוף השבוע. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. טימברלן, מנט פור דה בורד. BMW בדגמי 2024, עכשיו באולמות התצוגה. חופשי, גולדסטאר. קולומביה, קולד אאוטסייד, גולד אינסייד. פה לירושלים, יש לה, או היו לה עד הזריקות הנשין הללו של ספידי סמית, רק שחקן אחד בדאבל פיגרס, רק רנדולף. ספידי עכשיו מצטרף אליו עם 10 נקודות. אבל הרבע הזה כאילו מזכיר את הרבע הראשון, וזה אומר שירושלים רוצה ושומרת. אז אנחנו כבר ב-21-8 ברבע הזה. נזכיר לך. זכרת הרבע הראשון היה 28-8, לא? 26-8. כן, אנחנו לגמרי בקצב. אז הנה אנחנו אותו דבר. לגמרי בקצב, פחות משתי דקות לסיום הרבע הזה. אינו, עוד משחק בינוני שלו במטה, בכל הקבוצה, עושים מרחק לא טוב. שני גרדים ושלושה ישראלים, שני גרדים זרים והפועל ירושלים, אחד מהם עושה נקודות מתי שהוא רוצה ובקלילות, קוראים לו ברינטון למר, לא פתח את העונה בקבוצה הזאת, מצטרף, זה נראה מצוין. למה לא פתח? פתח. איזו חסימה עכשיו, ובלייזר ייהנה או שלא. הסירה הזאת לא הייתה חזקה דייה. איך אנחנו אוהבים להגיד בתקשורת, מחוזות השלושים? מחוזות השלושים הפרש, מינטי אומר, טוב, בוא נתרגל, מה יש לנו פה זה? איזו מסירה נהדרת, ספידי סמית, בשקט. נייצר עוד אסיסט נהדר, אסיסט מספר 4 שלו. 9-0 ב-50 שניות. אנחנו מחפשים שוב את תוצאת הרבע ההיא, 23-8 התוצאה עכשיו. סליחה, 25-8, כן? אז היה 26-8. זה כבר לא יקרה. זה כבר לא יקרה. קורן ג'ורנו בן 25, מהנוער של עמק ישראל, דרך גלבוע גליל בקריית אתא. אפילו אפולה. מעניין היה אלי, מאוד מעניין היה לראות איזו אילת הייתה כאן עם מייקל קייזר ועם טיירוס מגי. כי דיברו על הקבוצה הזאת כאחת שיכולה להיות הסוס השחור של הליגה. כן, כי הם הביאו זרים בפרופיל גבוה. ובכסף גדול. מגיע בכסף ענק. ומייקל קייזר מוכח מהפועל חולון. אבל גיל, גיל, אבל כשאתה משחק בליגה הישראלית בעיקר, כן? אתה לא יכול שלא יהיה לך אף ישראלי בכיר. נדבר על זה בהמשך, כי הרבע השלישי מאחורינו, רבע של 25-11, רבע של 25 הפרש בסיומו. של
הפועל ירושלים, מנתי גם מדבר לדיישון בוקר, הפרויקט שלו, אם תרצו, לאורך התקופה שלו באלעד, אומר, אני רוצה אותך מעורב גם בהגנה, כי מה שהיה ברבע הזה זה לא היה הגנה, מדבר מנתי ואומר, לא להכריח זריקות מחוץ לקשת ולא להגיע לסופי שעון. אוקיי, תודה נועם. רבע אחרון, במינוס 25, אלעד מחפשת נקודות. טוב, קצת הקסם מתבוגג של הראל. שוב, לא על הזריקות, כמו על הכדררת. כן, אבל הוא היה צריך אולי לשחק, לתת לבוקר להוביל את הכדור, ושהוא יסיים, כמו שראינו את זה ברבע השני. מה שמעניין לגבי ירושלים זה ההרכב הזה, וצריך לזכור את החשיבות הגדולה של קריס ג'ונסון עם הכלייה שלו מבחוץ, כי קריס ג'ונסון הוא יותר שלוש, ועכשיו כשהוא ארבע, כמו שאמרת, הוא בא על הבלטות של סימפסון ורנה ומיירס. מייריס. אני את קריס ג'ונסון הרי לוקח איתי לכל קבוצה, גיל. לכל קבוצה, גם בחמש על חמש בגבעתיים אצלך ב-62, בשעון קיץ, אני בא איתו. מי שיסתכל על שפת הגוף ועל הדיבור בעיניים בינו לבין ג'יקיץ' כשהוא עוד לבש סגול של חולון. נכון, הוא אמר לו, אני מאוד אוהב איך אתה משחק. אתה סגנון השחקן שאני אוהב. נכון. והמעבר היה כל כך, לא רוצה להגיד צפוי, אבל טבעי, בין השחקן עם האוריינטציה הזאת למאמן עם האוריינטציה הזאת. כאילו היה בירושלים, ומשום מה הפועל ירושלים לא המשיכה איתו. ואתה יודע מה? הקדנציה שלו בחולון הייתה יותר טובה מהקדנציה בירושלים? הקדנציה שלו בחולון הייתה מדהימה, עם אליפות ועם חצי גמר ב-CL. כן. אחלה, קריס ג'ונסון, צריך לזכור. בין 33 ו... זאת אומרת, אתה יודע, יש לו עוד 2-3 שנות טובות ברמות הגבוהות הללו. ו... כל ירושלים מסתערת, בטח העונה על כל התארים. תראה מה הם עושים עכשיו. תראה, הם עוטפים את השחקנים. אני חושב שהקבוצה אולי היחידה בליגה שיכולה ללחוץ ככה זה הפועל ירושלים. 4 נקודות שקטות ליובל זוסמן. ב-15 דקות. רגיל אותנו לצליפות ממרחק. ארבע שניות להתקפה של אלעד, בלגן, זיס, עם הדוח. יופי ימין. הראשון השנה בליגה, נברך אותו. אחרי 11 דקות פרקט, נקודות ראשונות לעמית זיס, אתה יודע, מהגולדן בויז של אריאל בתלחמי ונבחרת העתודה, שהביאה שני תארים בק טו בק. היה פה רוי אובר, היה פה מירון רוינה, היה פה נועם אביבי. היו פה לא מעט ישראלים, אילת יכלה... היה פה נתנאל ארצי. נכון, אילת יכלה לשמר אותם. אין וואר. פתאום מגיע לסיטואציה, ואני אומר... כן, אבל אלי, התחושה היא שאילת, אילת אבל... קשה לה מאוד, גיל, קשה לה מאוד להוריד שחקנים, קשה לה מאוד להוריד שחקנים בליגה שנייה לאילת. אני אגיד לך יותר מזה, כמה שחקנים ישראלים תקעו יתד באילת יותר משנתיים? כמעט ואף אחד לאורך ההיסטוריה. נכון, פסלת שנתיים. כי זה באילת. נכון. זה, אתה יודע, איך שלא נהפוך את זה. בסוף, זה באילת. ואם החיים שלך היו כל החיים במרכז, זה קשר. זה קושי. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מהפכת המחירים של MG ממשיכה גם ב-2024. חפשו MG עכשיו. הפועל או מכבי, אל תצק ריח מכאן ומכאן. אלפסין של פוקחים, למניעה ולטיפול בשיער דלים. AIG משלם את תביעות הכי מהר בישראל. כי מהר יותר, זה פשוט טוב יותר. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. נאמר זאת כך, יחסי הכוחות היו ברורים בתחילת המשחק, אבל כשאלת עוזרת להפועל ירושלים, מסירות כאלה ללאה פחד,
של למר, ופה פשוט מסירה לזוסמן שהולך 1 על 0. וראינו עוד 2-3 כאלה מהלכים, אז במקום שיהיה פה איזה 10-12 הפרש עם טעם של לך תדע, יש פה כפול עם טעם של כולנו יודעים איך זה נגמר בסוף. קדיר אבל שיחק יותר משנתיים באלת, לא? אולי שנתיים. תן לי לבדוק את זה. אתה יודע, אני הולך אחורה, בואו נלך לאמיר קאצים של העולם. לא, זה עזוב, זה 90's, עזוב, גיל, אנחנו היום בעידן אחר. בפרסיה החדשה של אלה. למרות שאז אולי אפילו היה יותר כסף, אבל... לא זוכר, אתה יודע מה, אולי קדיר, לא זוכר הרבה ישראלים. אפיק ניסים, מה קרה לך? אפיק ניסים, כן. אפיק ניסים זה רק המון שנים פה. לא, יותר משלוש. שש. לא, איפה? רגע, נמצא... אתה מחליף אותה עם ראשון לציון. רגע, חכה. קשה מאוד להישאר פה שנים ארוכות. והנה עוד פעם איבוד כדור בקו החצי, ועוד פעם 1 על 0, הפעם זה קריס ג'ונסון. מה יהיה? זה 30 הפרש, כי אילת עוזרת להפועל ירושלים, פשוט עוזרת. קריס ג'ונסון עם 9, למר עם 9. מעליהם 10 לספידי סמית, 11 לגבי צ'צ'שווילי ו-19 לליב איינדוף, שאני מספק אם יחזור לשחק עד שהמשחק הזה יסתיים. ונשאלת השאלה המרכזית, אלי, האם נשארים במנקיז אחרי האירוע או בטוקי בר, או שחוזרים לעבוד? חוזרים לעבוד. חוזרים, חוזרים. המנקיז הוא קיים. 30 הפרש קליל, אתה יודע, ב... עוד פעם מסירה על קו החצי, מה יהיה? ועוד פעם זה 1 על 0, הפעם זה רנדול. מי אמר שהוא לא חוזר? חוזר. אני לא ראיתי דבר כזה כבר הרבה זמן. איזה 4-5, 1 על 0 בשלוש דקות האחרונות, מה זה? נקודי כדור על קו החצי. לא יודע מה להגיד לך. נטי כבר, מה הוא יכול להגיד בעוד פסק זמן? בוא נשמע. We have just played all the ball, okay? Set good screen, don't give up. Don't give up. Play strong, okay? Play simple now. They show current, play very simple, okay? We have him, so thumb side, very simple, okay? Is it clear? Don't give up, play strong. Yeah, let's go. שלושה דברים, אל תוותרו. צחקו חזק וצחקו פשוט. יופי, אחלה טיימה. מקורות המקורבים, איך קראת לו פעם? החוקים המקורבים. אפיק מיסטיק? אז זה לא אני קראתי לו, מי שקרא לו כך היה קני וויליאמס. שפעם שאלתי אותו איך קרה שהפועל ירושלים הפסידה ככה למכבי ראשון, שהייתי כתב צעיר והלכתי להביא סינקים ממשחק במלחה, אז הוא אמר לי, I don't know, we were in control, and then אפיק מיסטיק scored like 20 points in the quarter. אז זה אפיק ניסים, כן. שש שנים באילת. אוקיי, יחיד סגולה. שש. יחיד סגולה. נכון. זה קריירה לאפיק ניסים. איזו קריירה, באירופה. והיום הוא מוביל שורת שחקנים. היום, אתה יודע, הוא מארגן את קבוצת הוותיקים. כן. גיל, הם עושים דברים נהדרים, הם הולכים כל במסגרת איגוד הכדורסל, גם במסגרת המינלת. יחד עם שמעון אמסלם ותומר שטיינר ועדי גורדון. ספידי סמית נפצע. ספידי סמית נפצע. דידה את עצמו החוצה. וכואב לו. ננסה אולי לראות איך זה קרה. בוא נראה מה קרה לספידי סמית. נדחף פה, ננעלה לו הברך, פשוט ננעלה לו, ננעלה לו ברך שמאל. לא היה פה איזה מגע, היה אולי, אבל לא מגע שככה מונע מספידי ליישר את הרגל, אבל עכשיו הוא את הברך, אבל עכשיו הוא מראה סימני התאוששות. קודם כל נותנים לו לעמוד לבד על הרגל. אוקיי, אוקיי, ופחות חמור מה שזה נראה. אבל יהיה חייב להיות חילוף. נועה פופלינגר מעדכנת שסמית השני, שגם הוא ככה דידה החוצה, מצבו בסדר. כאן השאלה כמובן, כן?
שחקן הכי חשוב, אין מה לעשות בהפועל ירושלים גיל. נכון שגם אינקינס חשוב, אבל ספידי סמית... אני חושב שזה האיש הכי חשוב שלה. מי זה, ליבי רנדולף? כן, כי כשהוא... כן, אבל יש לך, אל תשכח, כשאתה הולך לאירופה, אתה יש לך את קרינגטון. אבל ספידי סמית, מי בא מקומו? תגיד, קרינגטון, אם כבר הזכרת אותו. נו? לא שיחק חודש. אני אומר... בעיה? הפועל ירושלים... חודש, אלי, חודש. אני אומר, הפועל ירושלים ניסתה. בכל מיני וריאציות, שהוא יירשם כזר, כדי שאחרי זה, אם הוא יקבל אזרחות ישראלית, אז אולי הוא יירשם כישראלי. לא נתנו לה, לא אישרו לה את זה. והפועל ירושלים מעדיפה שקרינגטון כרגע לא ישחק, לא יירשם כזר, ובתקווה, מבחינתה, שהוא יקבל את האזרחות שלו בסוף החודש, תחילת חודש הבא, לפני שהנבחרת תשחק את שני משחקיה באמצע החודש הבא. נבחרת הרי מתחילה מוקדמות אליפות אירופה. אני מסתכל על הפועל אילת של העונה שעברה. שים לב מי היה פה. אנטוניוס קליבלנד. היה. היה. ג'רד טרל. זה בסוף. טרן פטווי. אוסטין טילמן הגיע. אריק ריפין כמובן. מנגוק, זוכר אותו? מתיאנג, הענק. וואלה, אחלה שחקן. עמית גרשון. נועם אביבי. בן קרטר. אריאל בטלח מאימן, בני שנה, ומאוריציו בוסקליה, אימן, בני שנה. תראה איזה רשימה מכובדת של שחקנים ומאמנים, וזה מה שנשאר ממנה. אנחנו עם הבת על הספסל הירושלמי, רואים שם את ספידי סמית, שילך להתקלח, כי החליטו בירושלים שהפרשק כזה... עם הפציעה שלו, אין מה להשיב אותו לשחק, או כמו שאומרים במחוזותינו, זהות המנצחת ברורה. יפה. ג'ונסון! נחזר. למר? אור אשכנזי. אור אשכנזי, אבל במהלך שהזכיר את אבא שלו, לא ויתר. שיחקת עם אבא שלו או לא? אבא שלו מבוגר ממני בשנתיים, שיחקתי נגדו. קודם כל שנינו היינו בהפועל גבעתיים, אמנם בהבדלים של שנתיים ושלוש, אבל שיחקתי נגדו כשהוא שיחק בקלאי ואני בבליך. עכשיו, אני הייתי שחקן ספסל בבליך, הוא היה מגה סופר סטאר בקלאי. כוכב בתיכונים. קלאי, אין להם אולם בקלאי? יש את האולם? יש להם אולם, אולם נהדר. אל תגלה, אבל... איפה הוא? איפה הוא אבא? אל תגלה, אבל אני משחק שם בימי שישי. איפה הוא אבא? לא בפריים. לא בפריים. יובל אשכנזי לקח את הפועל גבעתיים עד לגמר גביע המדינה. מה זה עד לגמר? מול הפועל תל אביב. לקח אותה גם לגמר, תקשיב טוב, הייתי במשחק הזה, אתה לא היית. הייתי בגמר גביע המדינה הזה. לא בגמר גביע המדינה. ביד אליהו מול הפועל תל אביב. לא, עזוב את הבוגרים. אוקיי. בנוער, גמר האליפות נגד מכבי חיפה, הובילו הפועל גבעתיים 12, 5 דקות לסוף, קורן עמישה אגדי. שש שלשות, 5 דקות אחרונות. תגיד, לא היה מקום להסתכל מהחלון, מהגג של האולם בטלם. לא היה מקום. ערוץ 2 הניסיוני שידר את זה. לפחות אינקינס אומר, אם לא דנק, אני הולך לקו. גם זה משהו. כאן המצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מיטב, חיסכון פנסיוני, השקעות ומסחר בבורסה. מיטב, a world of opportunities. חום מגן, הבחירה של בעלי המקצוע. חום מגן. יש! פעם ישראל עובר. לאלקטרה אינברטר. אינברטר! ביטוח רכב, זה הכי בקטנה. פשוט תשבו בוובי, ובשתי דקות תקבלו עד 10 הצעות לביטוח הרכב. וובי. ערב המשחק הזה, זק אינקינס עמד על 50% מקו העונשין. היום, 5-6. סליחה, 4-5. 80%. ואמרנו, אלי, כבר בתחילת המשחק הזה, הפועל ירושלים תחזיק את היריבה שלה על 60-65 נקודות. לא יותר. זה מה שיקרה גם היום. גם במשחק חוץ. מול הפועל אילת הזו. תראה, הפועל ירושלים עברה סיטואציה דומה מאוד, גיל. לפני 3 שנים, עודד קטש עזב לפנתינייקוס,
והפועל ירושלים הביאה מאמן שפרק אותה, דיינוס אדומייטיס. כאשר דרך אגב, המועמדים האחרים היו אחד בשם לוקה בנקי ואחד בשם ג'יקיץ', ולקחו את אדומייטיס. שם פשוט קצת יותר מוכר. כן, היה מאמן נבחרת ניטה, אבל הייתה התפרקות. אני לא מאמין שזה מה שיקרה עכשיו, למרות שבאמת ג'יקיץ' היה פה, הוא היה המנהיג של הקבוצה הזאת עם המשקל הסגולי הרחב שלו. שאלה טריוויה, אני שואל אותך ככה, אנחנו פה מאמנים, שני אלה שמאמנים פה עכשיו. מי מבוגר יותר? תענה לי מהר. מנטי. לא. מנטי לא יותר מבוגר, לא 54? שניהם 50. יפה. שניהם 50. ומי בשובר שוויון לוקח? אל תגיד לי שהם נולדו באותו יום. נבדוק את הספציפיקציות. ירושלים מגיעה ל-90 נקודות, 54 הפועל אילת. ואתה יודע, באמת, בטיול אחר הצהריים. ושוב פעם, ידענו שהפועל ירושלים קבוצה טובה יותר. סוכנויות ההימורים, הלא הוא הווינר, נתן 10 הפרש מראש. אבל אילת פשוט עזרה לירושלים במחצית השנייה לברוח. תסביר לי למה הנקינס צריך לרוץ את המגרש ב-40 הפרש הלוך הזאת. לא יודע, לא... בגילו, בגילו, בגילו. משחק ראשון שלו. של השנה, זה לא הנקינס של העונה שעברה, ומקורביו מספרים שהשנה אשתו למשל לא נמצאת איתו בארץ ולא נמצאת איתו בבלגרד, חזרה לארצות הברית, ובשנה שעברה היא הייתה נגיד איתו לאורך כל העונה, כולל משחקי החוץ ומשחקי הבית ונסיעות. נכון, זה לא קורה השנה. בחמישיות. כן, אשלי, אני לא טועה שמה. השנה יכול להיות שגם זה משפיע עליו, אתה יודע, אתה חוזר הביתה, מצב רוח. זה חשוב, הדברים הללו, כשרחוקים מהבית. אבל הקבוצה שלו בינתיים באילת עושה את הדברים הללו. בוקלינגר מאשר את דבריי לגבי משפחת... שתי שאלות פתוחות, האם ירושלים תגיע ל-100 או האם אילת תגיע ל-60? אז ירושלים בדרך לשם. הנה עוד ירושלים שהגיעו לבקשת הצופים שרוצים לראות מי באמת הגיע עד אילת. אז הנה לצופה הימם, קבלי. לא פשוט, אתה יודע, להגיע לאוהדים באמצע השבוע ככה לאילת. אתה יודע, נסיעה ארוכה, או טיסה, או נשארים בעל לישון בלילה. לא יודע אם אפשר. טכנית. למי? הנה הקהל שעשה את הדרך הארוכה, ועשה דרך ארוכה חזרה הביתה, שמחה. בניצחון ליגה, נזכיר, הפועל ירושלים פתחה את העונה הזאת עם ג'ו אלכסנדר וכל מיני שחקנים ועדי כהן סבן ושחקני נוער ושחקני אימונים והפסידה שני משחקים בצורה מבישה, אבל אז הזרים חוזרים והמספרים מתיישרים והניצחונות נערמים והפועל ירושלים תהיה קבוצה שתלך עד הסוף העונה יחד עם השתי התל אביביות שהם, אתה יודע שכשהמאזנים התיישרו, אנחנו נראה את ראש החץ הזה.
קונליוס הולך על הקו, אז מה אתה אומר יקרה קודם? אילת עוברת 60 או מכבי או ירושלים עוברת 100? אולי לא זה ולא זה. אני חושב שגם וגם. תכף אנחנו ב-40 הפרש. מזכירים לכם, NFL, הלילה, שווה. כל משחק, סופר קריטי, המפסידה הולכת הביתה, ווילד קארד, פלי אוף, זה ממש מעבר לפינה, זה NFL. NBA, יש לנו גם משחק מוקדם עבורכם, שיתחיל בעוד כשעה. מחר כאמור, פועל עפולה, מכבי תל אביב. ויש עוד משחק, קריית אתא מול הרצליה. נכון. גם זה קורה מחר. משחק מאוד מעניין ומאוד מסקרן על מומנטומים. מה, עשה פה תאודוסיץ' עכשיו, לא? זוסמן. עשה פה תאודוסיץ'. לא. תגיד, אתה את המסירה של ניקולה יוקיץ', ראית? לא, יוקיץ' לא, אבל תאודוסיץ' גיל. שלשום ניקולה יוקיץ' עומד על קו העונשין עם הגב לסל. עם הגב לסל, ונותן מסירה אחורה לגורדון שעובר על הבייסליין ומטביע. אוי. הכל נשאר בסרביה, אני אומר. מה שתאודוסיץ' עושה, אבל... בגילו המתקדם. אל תפסידו משחקים של הכוכב האדום. הייתה פה מסירה של תאודוסיץ'. היה פה ניסיון, נו מה? גל בק ועיניי גם ליאל פה... מאחר וראיתי 10 פעמים את המסירה הזאת. מחתמים אותנו בהילוכים החוזרים, כן. הוא ראה את המסירה לפני שקיבל את הכדור כן, בכלל. כן, הוא רק חיכה שהשחקן של מילאנו יעלה לנקודה מסוימת. גם פה ניסיון של החבר'ה הצעירים של ירושלים. הלו, שאת לי בהתערבות. אין לו 100 ולא 60. הנה, קודם כל שלשה פה עכשיו. נו. ויש פה 60, אתה מסכים איתי? הנה השלשה, מקבל 60. יו. גם לא. צד שני כבר לא יזרקו. אוקיי, צדקת. ופה לירושלים. עם 38 הפרש. מביסה את הפועל אילת ללא תנאי. זה התחיל עם ה-15-2. המשיך ל-28-8. ובמחצית השנייה, מחצית של פרוטוקול בלבד. מחצית שהסתיימה בתוצאה 22-10 ותשמע, אם אתה מייצר ברבע 1-8 ובעוד 1-13 ובעוד 1-10 אתה לא מגיע לשום מקום.